תמששי את הפנים. די, מיששת. לא, תמששי את הפנים, אז את הגוף, תמששי, תנסי לנסוע מזה. מרגישה, תגיעי בשרירים. זה יעקב. ליעקב אין שרירים, אין ליעקב שרירים, תמשיכי. אין ליעקב שרירים, תמשיכי למשש. שירן, תעזרי. תגיעי בפנים קצת בפנים תגיעי. תגיעי לו בפנים רגע. זה מישהו שמטייל כל הזמן. תגיעי בפנים. תגיעי רגע בפנים, תרגישי משהו. לא, זה וואז' מי מטייל כל הזמן? זה רק... מה את מרגישה בפנים? שערות. אוקיי, למי יש זקן? נו, זה וואז' אתה רוצה לגלות לה? זה רק וואז' תמשיכי לגעת. תמשיכי לגעת. אז זה רק שי. מי שגע אותי ככה? תמשיכי לגעת, נו. מי מטייל עוד כל הזמן? כן, תמשיכי לגעת, תראי את עדי. זן. הנה שרשרת, מה זה אומר? למי יש שרשרת? איזה כואב. טוב, אני כן. צריכה לחזור למענה. לא, תמשיכי. תגיעי בידיים, תראי, אולי יש לו טבעת, אולי הוא נשוי. תבדקי אם יש לו טבעת. זו רווק. זהו? רוצה לגלות לה? אני לא יכולה, די, נו. נו, תנחשי כבר. תזרקי שמות. זה לא מומחה. זה לא מומחה? וואי, די. תמשיכי לגעת, נו, שכל היום תנסי. מטייל במוקד ומחליף קערות לדגים. קערות לדגים? מי זה? נו, זה ההוא. אבל למה אתה עושה לי את זה? לא הבנתי, אני צריכה לחזור למענה. יאללה, די, זהו מספיק, זה כבר לא מצחיק. יאללה, יש לך 10 שניות לגלות. זהו, זה כבר לא מצחיק. נו, יחסה. די, אני לא מרשה לך לעשות את זה, זהו, די. רוצה שאני אגלה לך אות ראשונה בשם שלו? אות ראשונה בשם, יעזור לך? אות ראשונה בשם, יעזור לך? רפת! כל הכבוד! הכל מאהבה. וואלה, יש לי, מחבואים. הרגת אותי, מה אתה מלקק לי כל את השיער? העולם, כל האנשים, כל הזה. רק רפת לא. אני לא מסתובב אני אומרת לך מספיק. כל היום מטייל, לא מסתובב מספיק, לא זה, מה? אני לא רואה טוב. הלך לי, שרפתי את הלא פנוי. וואי, בוא'נה, את לא מבינה איזה אחיזה. את לא מבינה, הוא לא ענבים בכוח.